שלום שלום וברוכים השבים לפודקאסט חוקי היצירה. היום אני רוצה לדבר איתכם על אחד הנושאים הכי לא מובנים בעולם ההתפתחות האישית והעולם הרוחני, וזה אהבה עצמית. עכשיו, כשאנשים שומעים את המושג הזה, הם בדרך כלל חושבים על דברים כמו מסאז'ים, אמבטיית קצף, ימי ספא, לקנות לעצמם משהו נחמד, לעמוד מול המראה ולהגיד דברים חיוביים על עצמם וכמה הם יפים ומדהימים. עכשיו, אני לא אומרת שיש משהו רע בכל הדברים האלה, אבל אהבה עצמית, המושג האמיתי, המקור של אהבה עצמית, היא הרבה יותר עמוקה מזה. רוב האנשים מפספסים לגמרי מה זה באמת אהבה עצמית, ולכן הם גם מפספסים עד כמה היא משפיעה על כל תחום בחיים שלהם, על כל דבר שהם רוצים לזמן וליצור, על כל הצלחה ומטרה שהם מנסים להשיג. אהבה עצמית זה דבר הרבה יותר עמוק ממה שאתם חושבים וממה שידעתם עד היום, וזה כי אהבה עצמית היא לא רק איך אתם מרגישים כלפי עצמכם. אהבה עצמית היא מה שאתם כותבים בשדה היוצר שלכם לגבי עצמכם. ואם אתם שומעים אותי אומרת השדה היוצר ואתם לא מבינים על מה אני מדברת, תחזרו לפרק הראשון של הפודקאסט, כי הרבה מהפרקים והרבה מהנושאים שאנחנו מדברים עליהם הם מושתתים על הנושא הזה של השדה היוצר. אז אהבה עצמית היא מה שאתם כותבים בשדה היוצר לגבי מי אתם ומה אתם. היא מה שאתם מלמדים את המציאות סביבכם על הערך שלכם. היא מה שאתם משדרים לגבי המקום שאתם תופסים בחיים שלכם. ולכן השאלה האמיתית לשאול כאן היא לא האם אתם אוהבים את עצמכם, כי שוב לרובנו יש הגדרה שהיא לא נכונה לגבי אהבה עצמית. השאלה שאני רוצה לדבר איתכם עליה היום, והיא השאלה שבאמת תופסת את המשמעות של אהבה עצמית, היא האם השדה היוצר שלכם משדר שאתם בעדיפות? האם הוא משדר שאתם חשובים? האם הוא משדר שמגיע לכם לקבל, שמגיע לכם שפע, שמגיע לכם אהבה, שמגיע לכם בריאות, שמגיע לכם שיכבדו אתכם, שיקשיבו לכם, שיבחרו בכם? כל דבר שנכתב בשדה היוצר שלכם, כמו שאנחנו יודעים, חייב לקבל השתקפות במציאות, וזה בדיוק המקום שבו הרבה אנשים מתבלבלים. כי יש אנשים שבאמת ובתמים מרגישים שהם אנשים טובים. הם תמיד שם בשביל אחרים. הם עוזרים, הם תומכים, הם מקשיבים, הם מכילים, הם נותנים מעצמם, הם מקריבים את הזמן שלהם, את האנרגיה שלהם, ולפעמים גם את הבריאות שלהם. ואז הם לא מבינים למה הם מרגישים שאף אחד לא באמת נמצא שם בשבילם באותה צורה ובאותה מידה. הם לא מבינים למה בזוגיות הם מרגישים שהם נותנים יותר מאשר מה שהם מקבלים. הם לא מבינים למה בעסק או בעבודה לא מעריכים אותם כמו שהם היו רוצים. הם לא מבינים למה הכסף לא מגיע אליהם, למה הלקוחות לא מגיעים. הם לא מבינים למה הם מרגישים עייפים ומרוקנים. והם לא מבינים למה נראה להם שהם כל הזמן רודפים אחרי הדברים שהם רוצים, במקום שהדברים שהם רוצים יתחילו להגיע אליהם בקצת יותר קלות. והתשובה שאני רוצה להציע לכם היום היא שכמו שאתם יודעים, נתחיל מזה שהבעיה היא לא באנשים האחרים. אנחנו יודעים שאנחנו חיים במציאות שבה העולם משקף לנו מה שנמצא בפנים. אז הבעיה היא לא בלקוחות, לא בבוס, לא בקולגות, לא בבן או בבת הזוג, לא במשפחה, לא בכסף ולא בנסיבות החיים שלכם. הבעיה היא, והבעיה מתחילה, במה שכתוב בשדה היוצר שלכם. כי אם אני כותבת בשדה היוצר שלי שוב ושוב שאני באה אחרונה, שהצרכים שלי יכולים לחכות, שאני תמיד איכשהו אסתדר, אז המציאות לא יכולה לשקף לי משהו אחר. וזה מה שאני רוצה שאנחנו נחקור בפרק היום. אני רוצה שנדבר על מהי אהבה עצמית באמת. למה היא הרבה יותר משמעותית ממה שרוב האנשים חושבים ומבינים. למה אהבה עצמית היא אחריות מטורפת, היא לא אנוכיות, היא אחריות. ולמה היא אחד הכלים החזקים ביותר לזימון מציאות וליצירת מציאות. כי אהבה עצמית היא לא עוד נושא נחמד בעולם ההתפתחות האישית, hashtag self-care, היא אחד המפתחות הגדולים ביותר לשפע, לזוגיות, לבריאות, לקריירה, לכסף ולכל דבר אחר שאתם רוצים ליצור בחיים. ואם חשבתם עד היום שאהבה עצמית היא רק להרגיש טוב עם עצמכם, או רק לאהוב את איך שאתם נראים, או להשקיע בעצמכם קצת יותר, בסוף הפרק הזה אתם תסתכלו עליה בצורה אחרת לגמרי. אז בואו נתחיל בזה שאחת הטעויות הגדולות ביותר שאנשים עושים היא לבלבל בין נתינה לבין אהבה עצמית.
הרבה אנשים חיים בתחושה שככל שהם ייתנו יותר לאחרים, יקריבו יותר, יתחשבו יותר ויוותרו על עצמם, ככה הם יהיו אנשים טובים יותר ויאהבו את עצמם יותר. הם גאים בזה שהם תמיד זמינים, תמיד עוזרים, תמיד אפשר לסמוך עליהם. הם אלה שנשארים ערים עד מאוחר כדי לעזור למישהו אחר, שמבטלים את התוכניות שלהם בשביל אחרים, שדואגים לכולם לפני שהם דואגים לעצמם. ורוב האנשים ממש לא רואים את זה כבעיה, להפך הם רואים בזה תכונה חיובית. אדם שעושה את זה הוא אדם שאומר לעצמו, אני אדם נדיב, אני אדם אכפתי, אני אדם שנותן, אני אדם שהוא לא אנוכי. אבל כשאנחנו מסתכלים על הדבר הזה, על התופעה הזאת, דרך העדשה של שדה היוצר, מה שאנחנו רואים הוא שהשדה היוצר לא מגיב לכוונות שלנו. הוא מגיב למה שאנחנו כותבים בו באופן עקבי, דרך המחשבות, האמונות והפעולות שלנו. ואם פעם אחר פעם אני שמה את עצמי אחרונה, אני נותנת לכולם לפני שאני נותנת לעצמי, מה בעצם אני כותבת בשדה היוצר שלי? אני כותבת שאני לא בעדיפות. אני כותבת שהצרכים שלי פחות חשובים. עכשיו אנחנו נדבר עוד מעט גם על איך זה מתבטא בכל מיני מקומות, כי יכול להיות את מקשיבים לזה עכשיו, ואתם אומרים דווקא אני בן אדם די אגואיסטי, אין לי בעיה עם לתעדף אנשים אחרים על פניי, אני מתעדף את עצמי, אבל זה מתבטא בדרכים מאוד מאוד סניקי, מאוד מאוד עדינות. למשל אני יכולה להגיד לכם, שוב אני לא רוצה להקדים את המאוחר, אבל למשל אם אתה בן אדם שהוא בעל עסק, ואתה קם ואתה מיד בודק את האימיילים שלך, שמה אתה מתעדף את העסק על פני עצמך. ומה אתה כותב בשדה היוצר שלך? שאתה לא בראשון. שהזמן שלך לעצמך הוא פחות יקר מהזמן של העסק. וכמו שאמרתי, זה מתבטא בכל מיני מקומות, בעולם החברתי, באיך שמתנהגים למשפחה, ללקוחות, בעסק, לבוס, ואנחנו נדבר על זה עוד הרבה, אבל כשאתם נותנים לאחרים, לפני שאתם נותנים לעצמכם, לפני שאתם באמת מגיעים ממקום מלא ושלם, אתם כותבים בשדה היוצר שהזמן שלכם פחות יקר, שהאנרגיה שלכם פחות יקרה, שהרצונות שלכם יכולים לחכות. אתם בעצם כותבים שכולם והכל צריכים לקבל דברים לפניכם. וזאת הוראה מאוד ברורה. זה תסריט מאוד ברור שאתם כותבים בשדה היוצר שלכם, ושאז המציאות חייבת להגיב אליה. וכאן מגיע החלק שאנשים בדרך כלל לא כזה אוהבים לשמוע. כי כשהמציאות מתחילה לשקף להם את מה שהם כתבו, והמציאות תמיד משקפת באופן מושלם את מה שאתם כותבים, הם בדרך כלל, רוב האנשים, מסתכלים החוצה ומחפשים אשמים. הם אומרים, אף אחד לא מעריך אותי. אף אחד לא רואה כמה אני נותן. למה תמיד מנצלים אותי? למה אני תמיד נותן יותר ממה שאני מקבל? למה אני משקיע כל שעה ביום בעסק שלי או בקריירה שלי, אבל אני לא מקבל את הקידום? או אני לא מצליח להגדיל את העסק שלי מעבר להכנסה מסוימת. אבל אם אנחנו לוקחים כאן אחריות מלאה על זה שכל מה שקורה לנו מתחיל בפנים, אנחנו חייבים לעצור ולשאול שאלה אחרת. האם ייתכן שאנשים סביבי, שהזדמנויות סביבי, שהכסף סביבי, פשוט מגיבים למה שאני מלמד או מלמדת אותם עליי? כי אם אני מלמדת את העולם במשך שנים, שאני תמיד יכולה לחכות, למה שהעולם יתייחס אליי אחרת? אם אני מראה לעולם ולעצמי שוב ושוב שהצרכים שלי נמצאים בתחתית הרשימה, למה שאנשים אחרים יחליטו פתאום שאני נמצאת בראש הרשימה? אם אני מחליטה שאני באה, אני נותנת קצת זמן לעצמי רק אחרי שנתתי זמן לילדים ונתתי זמן לעסק ונתתי זמן לבן זוג ולאמא שלי, אז למה שלקוחות, או למה שכסף, או למה שבוס יראה אותי במקום ראשון, או יראה אותי במקום רביעי חמישי, איפה שאני שמה את עצמי. אם אני לא בוחרת בעצמי קודם כל, אם אני לא מתעדפת את עצמי, שמה את עצמי בראש סדר העדיפויות, אם אני לא מכבדת את הזמן, את האנרגיה ואת הצרכים שלי, אני למעשה כותבת תסריט מאוד מאוד ברור בשדה היוצר, שבו אני לא מגיעה ראשונה. ואז כסף לא יכול לתעדף אותי, הזדמנויות לא יכולות לתעדף אותי, הקידום ילך למישהו אחר, הלקוחות הפוטנציאליים ילכו למישהו אחר, הבן זוג שאני רוצה או רוצה
לא יראה אותי או הבן זוג שקיים, לא יראה אותי בראש סדר העדיפויות. המציאות בסך הכל משחקת את התפקיד שאנחנו כותבים עבורה בשדה היוצר שלנו. אז כאן אנחנו בעצם מגיעים למקום שאנחנו מבינים שאהבה עצמית היא הרבה יותר ממשהו נחמד או נעים או רגשי. אהבה עצמית היא לא רק לחשוב מחשבות טובות על עצמכם או לפנק את עצמכם פעם אהבה עצמית, ההגדרה הרוחנית האמיתית של אהבה עצמי היא לשים את עצמכם ראשונים בכל תחום בחיים. אהבה עצמית היא ההחלטה שאתם הכי חשובים. היא ההחלטה שהצרכים שלכם הכי חשובים. היא ההחלטה שאתם מגיעים ראשונים, לא אחרונים. אתם מגיעים ראשונים בחיים שלכם. ברגע שאתם משנים את ההוראה הזאת בשדה היוצר, ברגע שאתם מפסיקים לכתוב אני אחרון, או אפילו אני מקום שני או שלישי, ואתם מתחילים לכתוב אני מקום ראשון, אני חשוב, אני ראויה, אני בעדיפות, המציאות מתחילה לקבל הוראות חדשות ומתחילה לפעול בהתאם. ושוב, העיקרון הזה לא משפיע רק על תחום אחד בחיים. הוא לא משפיע רק על זוגיות, או רק על משפחה, או רק על כסף, או רק על קריירה. הוא משפיע על הכל. כי לא משנה אם אתם רוצים יותר אהבה, יותר שפע, יותר בריאות, יותר הזדמנויות או יותר כבוד מהאנשים סביבכם, הכל מתחיל מאותה שאלה בסיסית, פשוטה, אבל שמשנה הכל. והשאלה הזאת היא, מה כתוב בשדה היוצר שלכם לגבי הערך שלכם, והמקום שאתם תופסים ונותנים לעצמכם לתפוס בחיים שלכם. עכשיו שוב, כדי להבין כמה הנושא הזה משמעותי, צריך להבין שהוא לא משפיע רק על תחום אחד בחיים. הרבה אנשים חושבים שיש להם בעיה בזוגיות, בעיה בכסף, בעיה בבריאות, בעיה בעסק, בקריירה, אבל הרבה פעמים מדובר באותו שורש שמופיע בצורות שונות. כי אם מה שכתוב בשדה היוצר שלכם הוא שאתה לא בעדיפות, אז חוק השיקופים, שזה עוד חוק שאנחנו נדבר עליו וממש נפרק אותו לגורמים, ימצא דרך להחזיר את המסר הזה בהרבה תחומים, אם לא בכל תחום בחיים. בואו ניקח לדוגמה זוגיות. הרבה אנשים נכנסים למערכת יחסים עם אמונה, שאם הם רק יאהבו מספיק, רק ייתנו מספיק, רק יכילו מספיק ויעשו מספיק עבור הצד השני, בסופו של דבר האהבה תחזור אליהם באותה מידה, אם לא יותר. הם מנסים להרוויח אהבה דרך נתינה. הם מוותרים על עצמם, הם מתאימים את עצמם. הרבה פעמים דוחים את הצרכים שלהם הצידה ומקדישים את כל האנרגיה לבן או בת הזוג, או אפשר גם לחשוב על ילדים באותו מקום. אבל מבחינת השדה היוצר, מה שנכתב הוא לא אני אוהב. מה שנכתב הוא אני לא מקום ראשון. ומה שהמציאות משקפת חזרה היא בן או בת זוג או ילדים שלא מתייחסים אליך בעדיפות, שלא מתייחסים אלייך כאדם חשוב שהוא בראש סדר העדיפויות. זה אפילו יכול להגיע למקום שבו בן או בת הזוג או הילדים ממש מנצלים, לא מתייחסים, מזלזלים, וזה לא כי הם ילדים רעים, וזה לא כי זה בן או בת זוג רעים, אלא זה בגלל שהם חייבים לשחק את התסריט שאתם כותבים בשדה היוצר שלכם. ככל שאתם יותר מוותרים על עצמכם כדי לתת, ככה האנשים האלה יראו אתכם כפחות חשובים. עכשיו, אותו הדבר קורה גם בתחום הכסף, בתחום הכלכלי. כל כך הרבה אנשים עובדים כל כך קשה. הם אחראים, הם יכולים להיות גם אפילו נדיבים מאוד, אבל הם אף פעם לא מרגישים שיש להם מספיק. ולמה זה? כי הם לא מתעדפים את עצמם בתחום הכלכלי. עכשיו יש לי פה חוק שאני לא יודעת אם אנחנו נדבר עליו בפודקאסט, אני מדברת עליו עם לקוחות בסשנים פרטיים, ואולי יום אחד אם יעשה קורס אני אדבר עליו, אבל יש קונספט של לשים את עצמך במקום הראשון בתחום הכלכלי, ויש ממש דרך פיזית לעשות את זה עם כספים ששמים בצד, ואתה דווקא לא משתמש בכספים האלה. אבל הפואנטה היא לשלם לעצמך לפני שאתה משלם לכל אחד אחר. ושם הרבה אנשים נתקעים, ושם גם אני נתקעתי הרבה מאוד זמן, כי אני גדלתי על קונספט של אחריות, על קונספט של יש לי עובדים בעסק, הם מקבלים כסף לפני שאני מקבלת כסף. מעשר, נכון? כאילו קודם כל חייבים לתת כסף לצדקה, לפני שאני לוקחת כסף לעצמי. מבחינה רוחנית זה לא בדיוק עובד ככה. וזה מה שכל כך הרבה אנשים עושים, והם טועים, הם דואגים לחשבונות, לילדים, למשפחה, לעסק, לחובות, לתרומות, לצדקה, לכל מי שסביבם. ואז רק אם נשאר משהו בסוף, הם מוכנים להשקיע בעצמם.
והם מספרים לעצמם שזה נקרא להיות אדם אחראי, אבל שוב, השדה היוצר לא קורא הסברים, הוא קורא פעולות והוא קורא מה בתכלס קורה בפועל מתחת לפני השטח, והפעולות אומרות דבר אחד, לכולם מגיע כסף לפניי. ואני נכוויתי מזה הרבה מאוד פעמים. אני אפילו זוכרת שלפני בערך 1.5 שנה אני החלטתי שאני הולכת להתחיל לתת מעשר כל חודש. מצאתי איזשהו ארגון צדקה שהתחברתי אליו, התחלתי לתת לו מעשר כל חודש. אני באה מבית דתי, ובמיוחד ההורים של בעלי הם תמיד מחדירים בנו מעשר, תן מעשר כדי להתעשר, עם בית חבדניקי. ואני ממש חשבתי שמהרגע שאתחיל לתת מעשר כל חודש, יישאר לי לעצמי בסוף החודש יותר כסף. וזה לא היה המצב, ואני לא הבנתי. אבל למה? אני נותנת מעשר כל חודש. כולם אומרים, תן מעשר כדי להתעשר. וואלה, נשארתי בסוף כל חודש, פשוט מאוד עם פחות כסף לעצמי. והסיבה היא הייתה שאני קודם כל, עם כל כסף שנכנס, קודם כל רצתי לתת אותו למעשר, לפני שנתתי אותו לעצמי. עכשיו כל חודש יש לי ספקים, אנשים שעושים דברים בשבילי בשביל העסק. אני בעבר הייתי משלמת להם קודם כל לפני שבכלל הייתי שמה איזשהו כסף בצד לעצמי, והיום זה הפוך, אני כמובן משלמת לכולם בזמן, אבל תיאורטית, גם אם היה מגיע מצב שאת או אתה לא מבינים איך אתם יכולים לשלם לספק, ספקית, בעל דירה, משכנתה, בכל זאת, מה שאני אגיד לכם לעשות במקרה הזה, ושוב זה קונספט שהוא מורכב וצריך לדבר עליו יותר לעומק או בסשן, או כמו שאמרתי אם אעשה על זה קורס יום אחד. הדרך לוודא שכסף ממשיך לבוא אליכם היא לשים את עצמכם ראשונים, וזה אומר שגם אם אין לכם מושג איך אתם הולכים לשלם שכר דירה חודש או משכנתה או לטים שלכם בעבודה, קודם כל שמים כסף בצד לעצמכם. ואז אתם כותבים בשדה היוצר שאתם מגיעים ראשונים, ואז הכסף מוצא את דרכו אליכם מאוד מאוד מהר כדי שתוכלו לשלם את שאר הדברים האחרים. עכשיו גם בתחום הבריאות אפשר לראות את אותו החוק פועל בצורה מדויקת. כמה אנשים יודעים בדיוק מה הם צריכים לעשות כדי להרגיש יותר טוב? הם יודעים שהם צריכים לישון יותר, לאכול טוב יותר, לשתות יותר מים, לזוז, להתאמן, לנוח, לטפל בעצמם. הידע קיים, אז הבעיה היא לא הידע, הבעיה היא, שוב, סדר העדיפויות. לרוב האנשים תמיד יש משהו חשוב יותר. העבודה חשובה יותר, הילדים חשובים יותר, הבית חשוב יותר, הלקוחות חשובים יותר, הרשימה לא נגמרת. ואז בכל פעם שהאדם אומר לעצמו, אני אטפל בעצמי אחר כך, אני אשן יותר טוב עוד כמה ימים, אני אתאמן שבוע הבא. אז מה קורה? הוא שולח מסר מאוד ברור לשדה היוצר. הגוף שלי נמצא בתחתית סדר העדיפויות. ואז המציאות מתחילה לשקף בדיוק את זה. פחות אנרגיה, יותר עייפות, יותר שחיקה, יותר תחושה שאין כוח, אין אנרגיה, אין כוח לחיים. ובהורות, כמו התחלנו לדבר על הורות מקודם, הנושא הזה הוא גם מאוד מאוד משמעותי. הרבה הורים מאמינים שאהבה לילדים זה אומר שהם צריכים להקריב את עצמם. הם מאמינים שההורה טוב הוא הורה שתמיד שם את עצמו אחרון אחרי הילדים. אבל הילדים שלנו לא לומדים רק ממה שאנחנו אומרים להם. הם לומדים מהתדר שאנחנו חיים ממנו. הם רואים את הדוגמה שלנו. וכשילד גדל מול הורה שמוחק את עצמו באופן קבוע, שלא מקשיב לצרכים שלו, שלא נותן לעצמו מקום, שלא דואג לעצמו, ושחי מתוך הקרבה תמידית, הילד לומד שזה ככה אהבה נראית. הוא לומד שכדי להיות אדם טוב, צריך לשים את עצמו אחרון. הוא לומד שהצרכים של כולם חשובים יותר מהצרכים שלו. ולכן אחת המתנות הכי גדולות שאפשר לתת לילדים היא לא הקרבה עצמית. המתנה הגדולה ביותר היא להראות להם איך נראה האדם שאוהב את עצמו, שמכבד את עצמו, שדואג לעצמו וששם את עצמו בראש סדר העדיפויות. עכשיו אני יודעת שעכשיו כנראה תרגרתי כמה וכמה אנשים שמקשיבים לזה, כי מה זאת אומרת אני צריכה לשים את עצמי לפני הילדים שלי? זה אגואיסטי, זה אנוכי, איך אני יכולה לעשות דבר כזה? אז בואו נגיע באמת אחד הרעיונות הכי חשובים שקשורים לאהבה עצמית שאני רוצה לדבר עליהם. אז החברה לימדה אותנו שלשים את עצמנו ראשונים זה אנוכי. אבל חוקי היצירה האוניברסליים, החוקים האנרגטיים והרוחניים של היקום, מראים בדיוק ההפך. אם אנחנו לא שמים את עצמנו ראשונים, זה אחד הדברים הכי אנוכיים שאנחנו יכולים לעשות. תחשבו על זה רגע.
אם אני חיה בעייפות מתמדת, אם אני מרוקנת, ממורמרת, מותשת, חסרת אנרגיה, חסרת שמחת חיים, מי בדיוק נהנה מזה? הבן זוג שלי לא נהנה מזה, הילדים לא נהנים מזה, הלקוחות לא נהנים מזה, החברים לא נהנים מזה, אף אחד לא מקבל את הגרסה הטובה ביותר שלי. כולם מקבלים את מה שנשאר ממני אחרי שחילקתי את עצמי לכל הכיוונים. היקום בנוי על עיקרון של שפע וזרימה. אדם שממלא את עצמו באנרגיה, בשמחה, במנוחה, בהתפתחות אישית, בהתרגשות, באהבה עצמית, הופך לאדם שיש לו הרבה יותר לתת לעולם. הוא נוכח יותר, הוא סבלני יותר, הוא יצירתי יותר, הוא נדיב יותר, הוא חי יותר. כשאדם ממלא את עצמו עד הסוף, רק אז הוא הופך להיות התרומה הגדולה ביותר לכל מי שסביבו. תחשבו על ההוראה הזאת שתמיד אומרים במטוסים, שגם אם אתה טס עם ילדים, קודם כל שים את מסכת החמצן עליך לפני שאתה שם אותה על הילד שלך. ולמה זה? כי אם אתה תבזבז את הזמן, לכאורה תבזבז את הזמן על לשים את המסכה על הילד קודם, אתה בסוף תישאר בלי חמצן. אז אומרים, קודם שים על עצמך מהר, ואז אתה תוכל לתת לילד, לעזור לילד מתוך מקום שיש לך חמצן. וזה בדיוק האנלוגיה המושלמת למקום הזה, כי את שמים את עצמכם במקום הראשון, זה לא אומר אגואיזם. זה לא אומר עכשיו אני לא הולכת לדאוג לילדים שלי. זה לא אומר עכשיו אני לא הולכת לדאוג לבן זוג שלי. זה לא אומר עכשיו אני הולך לשים קצוץ על הלקוחות שלי. לא, זה אומר שכשאתה מגיע לעבוד עם הלקוחות, כשאתה מגיע לעזור לבת הזוג, כשאת מגיעה לטפל בילדים או כל דבר אחר, אתם מגיעים עם מטען מלא. עם מצבר מלא, ואז במקום לקבל 20% מכם, הם מקבלים 90% או 100% מכם. אתם יכולים לתת להם הרבה יותר, ואתם באמת נותנים להם מתוך מקום מלא, מתוך מקום של שפע, ולא מתוך מקום של חוסר. והאהבה עצמית בגלל זה היא לא מותרות, והיא לא אגואיזם, היא לא פינוק, היא לא אנוכיות. אהבה עצמית היא אחריות, היא ההבנה שככל שאני ממלא את עצמי יותר, ככה יש לי יותר לתת. וככל שאני כותב בשדה היוצר שאני חשוב, שאני ראוי ושאני בעדיפות, ככה המציאות מתחילה לשקף לי את אותו המסר חזרה. וכאן חשוב להבין משהו שרוב האנשים מפספסים לחלוטין לגבי אהבה עצמית. רוב האנשים מתייחסים לאהבה עצמית כאיזושהי תוצאה. הם חושבים שיום אחד, כשיהיה להם יותר ביטחון, יותר זמן, יותר הצלחה, כשהילדים יהיו יותר גדולים, כשיהיה להם יותר זמן להתאמן, אז הם סוף סוף ירגישו טוב עם עצמם. הם מחכים לרגע שבו הם יאהבו את עצמם ויתעלפו את עצמם, כאילו מדובר באיזושהי תחנה בחיים שמגיעים אליה. אבל השדה היוצר לא עובד בצורה הזאת. בשדה היוצר אהבה עצמית היא לא תוצאה של המציאות. היא אחת הסיבות שיוצרות את המציאות מלכתחילה. ובגלל זה כל כך הרבה אנשים נתקעים בלופ אינסופי. הם אומרים לעצמם, כשאני ארוויח יותר כסף, אז אני אשים יותר כסף בצד לעצמי. כשאני אמצא זוגיות, אז אני ארגיש יותר אהוב או אהובה. כשאני ארד במשקל, אז אני אתחיל, לא יודעת מה, לאכול יותר טוב, יותר בריא. כשיגיעו יותר לקוחות, אז אני ארגיש ראוי או ראויה. אבל במציאות הם מחכים לקבל משהו מבחוץ שהם עדיין לא כתבו בשדה מבפנים. ולכן הם ממשיכים לרדוף אחרי ההשתקפות בחוץ, במקום לשנות את המקור שיוצר אותה. אז חוקי היצירה מלמדים אותנו שהכל מתחיל בשדה. ההשתקפות בחוץ תמיד מגיעה אחרי הכתיבה בפנים. ולכן אהבה עצמית היא לא רגע שמגיע אחרי שהחיים מסתדרים. לשים כסף בצד לעצמך, לדאוג לעצמך, לגוף שלך, לדאוג לנפש שלך. לא, אלה לא דברים שמגיעים כשסוף סוף יש זמן, כשסוף סוף יש אנרגיה, כשהילדים גדלו, כשיש פחות עבודה או כל מה שלא יהיה. אהבה עצמית היא להחליט כבר היום שאני חשובה. לא כשאני אשיג את המטרה הבאה, לא כשיהיה לי יותר זמן, לא כשאני אקבל אישור ממישהו אחר, לא כשאני אוכיח את עצמי, אלא עכשיו. בכל פעם שאתם בוחרים בעצמכם, שאתם שמים את עצמכם ראשונים, כשאתם אומרים לא למשהו שאתם מרגישים שהוא לא נכון לכם כרגע, כשאתם בוחרים בלנוח מאשר לעשות עוד איזה משהו, כשאתם שמים כסף בצד עבור עצמכם, גם שמרגיש שכל כך הרבה אנשים אחרים צריכים את זה, ואתם צריכים את הכסף לכל כך הרבה דברים אחרים. בכל פעם שאתם בוחרים בעצמכם, אתם כותבים הוראה חדשה בשדה היוצר.
בכל פעם שאתם מקדישים זמן לעצמכם, למרות שיש לכם עוד 1000 דברים לעשות, אתם כותבים הוראה חדשה. בכל פעם שאתם קמים בבוקר ועושים מדיטציה, במקום לרוץ לבדוק אימיילים או לבדוק הודעות וואטסאפ, אתם כותבים הוראה חדשה. בכל פעם שאתם משקיעים בהתפתחות שלכם, בבריאות שלכם, במנוחה שלכם, בייעוד שלכם, באושר שלכם, אתם כותבים הוראה חדשה. ובכל פעם שאתם עושים את זה, השדה מתחיל להשתנות והמציאות מתחילה לשקף לכם את המקום הזה שבו אתם מגיעים מקום ראשון. עכשיו אני רוצה להעביר פה שזה לא חייב להיות משהו דרמטי. רוב האנשים באמת מפספסים את העוצמה ואת החשיבות של הפעולות הקטנות. הם חושבים שהאהבה עצמית חייבת להיראות כמו שינוי חיים גדול. עכשיו אני חייבת לשנות את כל מה שאני עושה בכל דבר בחיים. אבל השדה היוצר מגיב לעקביות הרבה יותר מאשר לדרמות ענקיות. אז אם במשך שנים כתבתי בשדה שלי שאני אחרון, אני לא צריך עכשיו לעשות מהפכה עצומה ברגע כדי לשנות את זה. אני פשוט צריך להתחיל לכתוב מסר אחר. עוד 5 דקות לעצמי בבוקר. עוד הליכה. עוד ארוחה מזינה. עוד כסף לעצמי בצד. עוד מקום לעצמי לשבת ולתהות על מה שקורה לי היום. עוד פעם שבה אני בוחרת בעצמי במקום לדחות את הצרכים שלי למחר. וככל שהפעולות האלה חוזרות על עצמן, השדה מתחיל לקבל הוראות חדשות. במקום אני אחרון, מתחיל להיכתב, אני חשוב. במקום כולם לפניי, מתחיל להיכתב, אני גם חשוב, או אולי אפילו אני יותר חשוב. במקום אני אסתפק במה שנשאר, אחרי שכל הילדים הלכו לישון ואני סידרתי, אז אני נותן לעצמי 5 דקות לרגע לנוח, מתחיל להיכתב, מגיע לי לקבל. וזו בדיוק הנקודה שבה המציאות מתחילה להשתנות. כי בסופו של דבר, כמו שאמרנו, השדה היוצר לא מקשיב להצהרות שלנו. הוא לא מקשיב לכמה פעמים אמרנו לעצמנו שאנחנו אוהבים את עצמנו, והוא בטח לא מקשיב אם אנחנו מסתכלים במראה ואומרים וואו איזה שווה אני. לא, זה לא האהבה העצמית הזאת. השדה היוצר מגיב למה שאנחנו מוכיחים לו דרך הפעולות שלנו. ולכן אם אתם רוצים לדעת מה באמת כתוב בשדה שלכם, אל תסתכלו על מה שאתם אומרים. תסתכלו על איך שאתם חיים. תסתכלו על מה אתם עושים כשהגיע הזמן לבחור בין עצמכם לבין שאר העולם. וזאת גם הסיבה שהאהבה עצמית היא אחת מצורות היצירה והזימון החזקות ביותר שקיימות, ואנשים לא מדברים על זה מספיק. ברגע שאדם מתחיל לכתוב בשדה שלו שהוא חשוב, שהוא ראוי, שהוא בעל ערך ושהוא בעדיפות, האנשים בחוץ אין להם ברירה, אלא, ולא רק אנשים, הזדמנויות, כסף, מה שזה לא יהיה, אין להם ברירה, אלא להתמגנט אליך, כי עכשיו אתה בעדיפות. עכשיו אתה חשוב. המציאות לא יכולה להמשיך לשקף את הסיפור הישן לאורך זמן. היא חייבת להתחיל להתיישר עם ההוראות החדשות שנכתבות בשדה. ולכן אם עד היום היו לקוחות שחשבו לעבוד איתכם, אבל בסוף הלכו לעבוד עם מישהו אחר מאותו תחום, פתאום לקוחות התחילו לראות אתכם כבחירה הראשונה וה-obvious. אם עד היום אנשים אחרים קיבלו קידום בעבודה, פתאום הבוס יחשוב ויגיד וואלה, ברור שהוא זה שצריך לקבל עכשיו קידום. אם עד היום הבן זוג לא יתייחס אלייך 100% כמו שצריך, פתאום עכשיו הוא יתחיל לחשוב, וואו, אני צריך לקנות לה איזה משהו שווה, אני צריך להוציא אותה, אני צריך לפנק אותה. כי אתם עכשיו כתבתם שאתם מגיעים למקום הראשון ולסביבה שלכם, להזדמנויות, לכל דבר בסביבה. מה שעכשיו כתוב זה שאתם מגיעים במקום הראשון, והם חייבים, כמו שאמרתי, אין להם ברירה, הם חייבים לשחק את התסריט שכתוב בשדה היוצר שלכם. אז לפני שאנחנו מסיימים את הפרק, אני רוצה לתת לכם תרגיל פשוט, אבל כזה שיכול לתת לכם באמת הרבה מידע על מה שבאמת כתוב בשדה היוצר שלכם. עכשיו, אני לא רוצה שתשאלו האם אני אוהב את עצמי. זו שאלה מאוד מופשטת. רוב האנשים יענו עליה בהתאם למצב הרוח שלהם באותו רגע. ביום טוב הם יגידו שכן, ביום פחות טוב הם יגידו שלא. אבל השדה היוצר הוא לא נבנה לפי מה שאתם מרגישים ברגע מסוים. הוא נבנה לפי מה שאתם עושים באופן עקבי. ולכן, במקום לשאול האם אני אוהבת את עצמי, האם אני אוהבת את עצמי, אני רוצה שתשאלו שאלה אחרת. איפה בחיים שלי אני עדיין שם את עצמי אחרון? או אני לא שם את עצמי מקום ראשון. קחו רגע ותעברו בראש על תחומי החיים ואזורי החיים השונים שעברנו עליהם, לדעתי בפרק 2 של הפודקאסט. למשל, התחום המשפחתי, התחום הכלכלי, התחום הפיזי,
תחום הקריירה או העסק, התחום החברתי, התחום המנטלי, התחום הרוחני, ובכל אחד מהתחומים האלה תשאלו את עצמכם בכנות מוחלטת. האם אני שם או שמה את עצמי כאן בעדיפות, או שאני עדיין מחכה שכל השאר יקבלו לפניי, או אני לא באמת משקיעה בזה מספיק זמן כי דברים אחרים חייבים לקבל את התשומת לב הזאת לפני שאני נותנת לעצמי תשומת לב באזור החיים הזה או הזה. כי הרבה פעמים אנחנו משכנעים את עצמנו שאנחנו אוהבים את עצמנו. אבל, כמו שאמרנו, הפעולות שלנו מספרות סיפור אחר לגמרי. אנחנו אומרים שאנחנו חשובים, אבל אנחנו לא מפנים לעצמנו זמן. ושוב, יש הרבה מאוד מקומות שבהן הזמן לעצמנו יכול להיות מאוד טריקי, כי אם אתה בעל עסק, שיש לך עסק שהוא באמת הייעוד שלך, אנחנו בדיוק דיברנו על ייעוד בפודקאסט לאחרונה, אם אתה בעסק שהוא הייעוד שלך, אתה יכול להרגיש שלהשקיע 12 שעות ביום בעסק, אתה נותן לעצמך. ככה אני הרגשתי הרבה מאוד זמן, ושוב, לא הבנתי למה העסק לא גדל. עד שהבנתי שיש את העסק ויש את עצמי. ואני עדיין צריכה לבוא מקום ראשון לפני העסק. וזה משהו שהוא מאוד טריקי, אבל חייבים לשים לב אליו. אנחנו אומרים שמגיע לנו שפע, אבל אנחנו תמיד משלמים לכולם לפני שאנחנו משקיעים בעצמנו. עכשיו שוב, להשקיע בעצמנו זה לא כזה #treat yourself, תקדו לעצמכם עכשיו תיק חדש או סמלה חדשה. לא, זה דווקא לשים כסף בצד בשביל עצמכם, או להשקיע במשהו שבאמת יקדם אתכם, משהו של התפתחות אישית, משהו שהוא באמת עבור הנשמה שלכם. אנחנו אומרים שהבריאות שלנו חשובה, אבל אנחנו דוחים אותה שוב ושוב ושוב. אנחנו אומרים שאנחנו רוצים זוגיות שיראו אותנו בה, אבל אנחנו בעצמנו לא רואים את עצמנו. אחרי שתזהו את המקומות שבהם אתם עדיין שמים את עצמכם אחרונים, או לפחות לא ראשונים, אני רוצה שתשאלו שאלה נוספת. והיא, באיזה תחום בחיים אני מצפה מאנשים לתת לי משהו שאני בעצמי לא נותן לעצמי, לא נותנת לעצמי. הרבה אנשים רוצים שיכבדו אותם, אבל הם לא מכבדים את עצמם. הם רוצים כסף, אבל הם לא מכבדים את עצמם במקום הכספי. הם רוצים שיעריכו אותם, אבל הם לא מעריכים את עצמם. הם רוצים שיבחרו בהם, אבל הם לא בוחרים בעצמם. הם רוצים שיקשיבו להם, אבל הם לא מקשיבים לעצמם, ואתם כבר מבינים על מה אני מדברת. העולם לא מגיב למה שאנחנו רוצים או למה שאנחנו מבקשים, הוא מגיב למה שאנחנו משדרים. ולכן אם אני מחכה או מחכה שאדם אחר ייתן לי משהו שאני עדיין לא נותנת לעצמי, אני מחכה שההשתקפות במראה תשתנה לפני שאני שיניתי את מה שאני עושה. אני לא יכולה לראות חיוך במראה אם אני לא מחייכת קודם. ואז מכאן מגיעה השאלה השלישית. איפה אני עדיין מחכה או מחכה שמישהו יבחר בי כשאני עדיין לא בוחרת בעצמי, כשאני עדיין לא בוחר בעצמי? אולי אתם מחכים שבן או בת הזוג יתעזבו איתכם. אולי אתם מחכים שיגיעו יותר לקוחות, או שלקוחות יותר יעריכו את הזמן שלכם. אולי אתם מחכים שהמשפחה תכבד את הגבולות שלכם. אולי אתם מחכים שיותר כסף ייכנס לחיים שלכם. אבל לפני שכל אלה יכולים להשתנות, כדאי לבדוק האם אתם כבר בחרתם בעצמכם. כי כל עוד אני מחכה שמישהו מבחוץ יאשר את הערך שלי, שייתן לי, אני בעצם מעביר את הכוח שלי החוצה. אבל ברגע שאני מתחילה לבחור בעצמי, לכבד את עצמי, להשקיע בעצמי ולתעדף את עצמי, אני מתחילה לכתוב הוראה חדשה ברורה בשדה היוצר. וברגע שההוראה משתנה, גם ההשתקפות חייבת להשתנות. אז אל תנסו לענות על השאלות האלה מהר. שבו איתן, כתבו אותן, תנו לעצמכם להיות כנים. כי הפער בין המציאות שאתם חווים היום לבין המציאות שאתם רוצים ליצור, הרבה מאוד פעמים נמצא במקום הזה. במקומות שאתם עדיין לא בוחרים בעצמכם, ועדיין מצפים שהעולם יבחר אתכם, אפילו שאתם לא בחרתם בעצמכם. כל שינוי אמיתי מתחיל מבפנים. וככל שהמסר הזה נכתב שוב ושוב, המסר הזה של אני חשוב, אני בעדיפות, אני שם את עצמי במקום הראשון, הוא מתחיל להפוך לזהות חדשה. הוא מפסיק להיות פעולה חד פעמית, והוא הופך להיות תדר, התדר הקבוע שלכם. וברגע שהתדר הזה משתנה, שהבייסליין משתנה, גם ההשתקפויות מתחילות להשתנות. פתאום אנשים מתייחסים אליכם אחרת, פתאום הזדמנויות מגיעות ונפתחות, פתאום המערכת יחסים נראית אחרת, פתאום אתם מרגישים יותר אנרגיה, יותר ביטחון, יותר זרימה, וזה בגלל שהמציאות מגיבה לתדר החדש שנכתב בשדה היוצר שלכם. ולכן אל תחכו למחר כדי לתעדף את עצמכם. אל תחכו לרגע שבו יהיה יותר זמן. אל תחכו לרגע שבו כל המשימות יסתיימו כי
המשימות לא יסתיימו. אל תחכו שהילדים יגדלו כי אז יהיו דברים אחרים שידרשו את תשומת הלב שלכם. אל תחכו שהעסק יתייצב או שהחיים יירגעו. הרגע הזה בדרך כלל לא מגיע. אהבה עצמית היא לא פרס שמקבלים בסוף הדרך, היא הדרך עצמה. היא הבחירה היומיומית לבוא ולהגיד, אני חשובה, לי מגיע, גם אני ראוי לקבל. וברגע שאתם מתחילים ללמד את השדה היוצר שלכם שאתם ראויים לאהבה, לשפע, לבריאות, לכבוד, לכסף, להזדמנויות, לתמיכה, המציאות כולה מתחילה להתארגן סביב ההוראה החדשה הזאת שאתם מגיעים במקום הראשון. אז זה הכל להיום. אני אשמח מאוד לשמוע מה חשבתם, ואני אשמח אם הפרק הזה העלה בכם משהו, עזר לכם, נתן לכם כזה רגעים של אני אשמח אם תשלחו לאנשים שאתם חושבים שיהנו, ואנשים שאתם חושבים שצריכים לשמוע את המסר הזה, ואשמח גם אם תעשו סאבסקרייב, אם אתם ביוטיוב, או שתעקבו אם אתם באפל פודקאסט או בספוטיפיי. כל דבר כזה, כל שליחה של פרק, כל תגובה, כל סאבסקרייב מאוד עוזר לפודקאסט להגיע לעוד אנשים. אז תודה רבה שהייתם איתי כאן היום, ואנחנו נתראה בפרק הבא.